חרוזה בסיעתא דשמיא ובשעה טובה ומוצלחת. לאושרי, איפה הכפיים לאושרי? תכבד את הרב הצדיק הרב מתתיה הוללו בקביעת המזוזה בכבוד. עוד לידו, עמוד. עושה לי בכבוד תמלא כאן. אבי! יחד, יחד. אחרי שאני בא את המזוזה בזר שם, אתה תיכנס לעזת שלך ברגל ימין. בסדר? חדש, נכון? אני רוצה שגם אבי איתך. חדש, נכון? פעם ראשונה לבשת אותם? לא, שנייה, קצת בעייתי. שלא שהחיינו גם היום. אני רוצה לך בשעה בסדר. זהו? זהו, אני רוצה שתתרק לי. לא שיר. ברוך אתה, אדוני, אלוהינו, מלך העולם. אשר קידישנו במצוותיו וציוונו לקבוע מזוזה, ביאת מזוזה. באמת תאר לי בנו לעובדך באמת מצווה גדולה להיות להיות בשמחה תמיד מצווה גדולה להיות איפה ליבוד? איפה? מי אחרי? איפה? מי אחרי?